מה מיכאל, מה אתה רוצה לאכול? סומך עליך. יאללה, בוא נכין לך לאפה, בוא ניקח את זה לשיפוט, נעשה לך היום עגל. זה הסוד שלך, זה מה שאתה מוסתיר. תורה, תראה איזה שומני זה. תראה איזה אופי. כל מי שרוצה מהלקוחות שלי יקבל את זה. בוא נשים לך חומוס, קצת סלט ירקות, קצת סלט חריף, אתה מוחץ אותו ככה. מוכן? יאללה, תראה איזה צבע. זו המידת עשייה הטובה ביותר. זה כבר נראה אחרת. צבעוני, טיפה חריף. תראה איך זה נסגר, כל הקצוות, הכל מסודר כמו שצריך. תראה איזה עובי, איזה משקל. כמו שאני אומר לך, גם את זה אני לוקח אליך. תפוס לי רגע. תביא. תראה איזה לאפה. תמיד מה היתרון בין שווארמה?